תכף נפטוש, תכף מגיעים. ביער יותר נעים. יש הרבה צל, הרבה אוויר. הכל התחיל לפני כמה ימים. לקחתי את הנכדים שלי ליער שבו גדלתי. רציתי לחגוג את יום הנישואים שלנו איפה שהתחלנו, מתחת לעץ שלי. וחוץ מזה, לא יזיק לקטנים לצאת קצת מהמסכים ולהתאוורר בטבע. הנה, זה ממש כאן. תכף אחרי העלייה הזאת. כאן? רק... עוד 483 מטר, הגענו ליעד. אתם יודעים שסבתא רחל ואני גרנו במושב ליד? היעד היה המקום המיוחד שלנו. באמת? בטח. בגלל זה אני מתעקש לעשות את מסיבת ההפתעה דווקא כאן ביער הזה. 40 שנות נישואים זה לא הולך ברגל. כן. זו הסיבה שאנחנו הולכים ברגל. בטח הולכים ברגל, קדימה ו... אנו הולכים ברגל. סירי, how far is the destination? The destination is somewhere between Venus and Mars. סירי? The destination is somewhere between Venus and Mars. האמת? יער מאוד מיוחד, סבא. יפה. מה זה? לא יכול להיות שטעיתי. סבא, סבא, תראה מה מצאתי, עיגולים. עיגולים? עיגולים של עץ. כן, כן. אלה הן הטבעות של העץ. לפי מספר הטבעות אפשר לדעת בין כמה העץ. זאת אומרת, בין כמה היה. אז מה, יש פה המון עצימתים. אז לא טעיתי. היער באמת היה כאן. סבא, את איזה זקן, ממש כמוך. סבא, מה קורה כאן? רגע, רגע. יופי. זה העץ שנתתי אז כשרק הכרנו. חלמתי שיהיה לנו ילד וזה יהיה העץ התאום שלו. תראי איך הם כבר מחוברים. מנחם, תביט לכאן. חיוך רחב. יופי, מושלם. זה מושלם זה? הוא נראה כמו שלומפר. אל תדאגי, פניה, בצלמניה לא התלוננו. אתם תגדלו ביחד, אז תשמרו אחד על השני. עכשיו, נסמן את הגובה שלו. זה ילד גבוה, אה? אז עוד לא ידענו שפציעת הקליפה של העץ פוגעת בו. וכשאבא שלי תלה את הנדנדה, הוא לא חשב בכלל על העץ. נדמה לי שאני זוכר את היום הזה. איך זה יכול להיות? מה? צאנו בזמן? אני לא יודע. רגע, אני חייב לבדוק משהו. הרגעים הכי יפים שלי היו כאן, ביער הזה. וגם הרגעים הכי מפחידים. נחם! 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 נחם!
העצמות אני אשבור לך! אתה תצטער על זה, מני! עזוב פה, נו! מני! אתה לא מקשיב, אה? חכה, חכה, מני! אנחנו נתפוס אותך! אין לך לאן לברוח! ראית לנו הטמבל הזה נעלם? מני! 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 עוד פעם אחת אני תופס אותך רק משתכר, רחל, ואני שובר את העצמות! בוא, בוא נלך, בוא. כאן תמיד הרגשתי בטוח. העץ שלי תמיד שמר עליי. על איזה רחל הוא דיבר? על סבתא רחל? סבתא רחל יש רק אחת. אני לא אשכח את הלילה הזה. המדורה ליד העץ שלי. קר הערב. יש לנו מספיק עצים למדורה? אל תדאגי, עצים לא חסר כאן. דרבה? לא במיוחד. יופי, אז הצנוברים הספיקו. מה הספיקו? בשביל זה באנו לגן? נאכול פיצוחים? זה לא סתם פיצוחים, הצנוברים. הצנוברים העץ שלנו, קחי, תפצחי קצת. מנחם, אתה יכול לעזור לי רגע? שנייה. מנחם, בשביל מה הבאת אותי לכאן? עוד רגע תדעי. לא, לא עוד רגע, עכשיו. רחל, אני יודע שאנחנו אולי טיפה צעירים מדי, אבל אני... אם יורשה לי, אני... ניחנתי לך. טבעת? מעץ? אני יודע, זה לא מזהב, זה לא... היא מושלמת. היא קצת קטנה מדי. טוב, עוד לא סיימתי אותה. היא נחצת לי עכשיו, אני אעשה אותה ממש מושלמת. לא, לא, עזוב את זה, מנחם. בוא נעשה טיול קטן, יש ירח מלא. זה לילה. העץ נתן לי את כל מה שהייתי צריך. אש, צנוברים. אפילו את הטבעת. אני בהלם, זה כל כך רומנטי. גם אני בהלם. צנוברים באים מצטרובל? סבא? כן, הצנוברים הם הזרעים של האורן. אוי אוי אוי, תראו, תראו! תראו! עזור לי. איי. תכבד את זה, תלך את זה. חסד את הפות האבנים. יאללה, כל היער הזה יכולה להישרף. אז אתה עשית את זה. אני עשיתי מה? הם באים. אוי. פומר, פומר. מהר. הם באים, יפת, פומר כבר. תקשיבי, אני אמצא עוד עבודה, ויהיה לנו טיפה יותר כסף, ואז אנחנו ממש נסתדר. הכל יהיה בסדר, מנחם, אנחנו נסתדר. וואו, אפילו הנחת אבנים מסביב למדורה? איך אתה תמיד חושב על הכל, מנחם? ברור, חשוב לשמור על היער. לשמור על היער? מזל שהיינו שם כדי להציל את העץ. זה מה שאנחנו חייבים לעשות. להציל את העץ. סבא, תיגע בטבעת האחרונה, מהר. חי! איפה צצתם לנו? חבר'ה, תעזבו את המקום, זה אתר בנייה? לא, לא, זה לא אתר בנייה פה. פה זה יער, אתם תעזבו את המקום. קדימה, תעזבו, תעזבו. אריין, תזמין משטרה עכשיו. אוקיי. אדוני, פה בונים שכונה חדשה. איפה אתה רוצה שאנשים יגורו? על העצים? סבא. לאט, תנשום. לאט, לאט, לאט. אוקיי, תנשום. עמוק.
אתם יודעים כמה שנים העצים האלה כאן? אתם יודעים כמה הם חשובים לנו? אדוני, התוכניות כבר אושרו לפני שנים. איפה היית עד עכשיו? בוא. הוא לא ידע כמה שהוא צדק. באמת איפה הייתי כשהעץ היה צריך אותי? מזל שאירני היה שם. הוא לקח את העתיד של העץ בידיים. תרתי משמע. תכננתי לך מסיבת הפתעה, ומי שבסוף הופתע זה אני. סיפורי מסיות. 40 שנה ולא השתנית בכלל. כן השתניתי, רחל. הרבה בזכותם. זה נכון. אני אומר לך, אני נתתי לו זרעים בגלל מה יצא. מה? טדנטן. מה? לא יכול להיות. זאת את הבת שנעלמה לנו. חיפשנו אותה אז שעות. היא עדיין קטנה מדי. אני אטפל בזה. ילדים, בואו לסבא וסבתא. בואו. אלה השתילים, הבנים של העץ שלכם. השתילים האלה, הבנים של העץ שלי, עוד יצמחו ויהיו כאן אחרינו. והנכדים שלנו יוכלו גם הם להביא לכאן את הנכדים שלהם ולהנות מהיער.